יש לנו שכר יסוד, 11,850, הוצאות רכב, 1,866, שעות נוספות, 2,370, ודמי מחלה, 2,844. סך הכל, תעבדו מסודר, חבר'ה. מוכר. נו, אז מה? $18,930. אוקיי. האם הוצאות רכב נכלל? לא. האם שעות נוספות נכלל? לא. דמי מחלה זה רכיב שכר, ורכיב שכר, כל עוד הוא לא הוחרג, הוא ייכלל. כמה יש לנו בסך הכל המוכר? 14,694. התקרה עומדת על 15,712. בחרנו בנמוך. הלאה, שלב הבא. בודקים את התקרה. אז יש לנו תקרה שעומדת על 14,694 כפול 7.5% שווה 1,102. יש לנו את הסכום שהמעביד שילם, שולם, 1,242. 1,242 גדול מהתקרה, ולכן יהיה לנו פה שווי של 139.95. ככל שהתוצאה היא שלילית, זה אומר שחרגנו מהתקרה, ולכן יהיה שווי על אותו סכום.